הפרופסור אבי שמחון, בוקר טוב לך. בוקר טוב. יושב ראש המועצה הלאומית לכלכלה, אז אתם מגבשים איזושהי הערכת מצב אסטרטגית 2020, ומגלים שם נתון שמאוד יעניין בוגרי אוניברסיטאות, ובעיקר תלמידים שמתכוונים להירשם לאחת האוניברסיטאות. נכון. מסתבר שאנשים שבוגרים מדעי המחשב באחת מחמש האוניברסיטאות המובילות בישראל, כמעט כל האוניברסיטאות, הממוצע שנתיים אחרי סיום התואר, עומד על משהו כמו 30,000 שקלים לחודש. זה משכורת דמיונית, אבל אלה המשכורות וזה הממוצע. וזה הממוצע, כלומר יש כאלה שחוצים את זה, ואנחנו מדברים רק שנתיים אחרי התואר, אנחנו נכון, לא מדברים הרבה אחרי. נכון, אם אחרי זה מחכים עוד 3-4 שנים אחרי זה, זאת אומרת נערים ונערות, או כבר לא נערים ונערות, בני 30 שסיימו מדעי המחשב באוניברסיטה, ויש הבדל גדול מאוד בין האוניברסיטה למכללות, ירוויחו בגיל 30 משהו כמו 35-40 אלף שקלים, שזה כבר ה... שכר של עיתונאי בכיר. תגיד, אז עיתונאי בכיר פעם אולי. תגיד, אז מה זה בעצם אומר על החלום הישן של האמא היהודייה על בן עורך דין או בן רופא? אז ככה, בקשר לרופאים, גם רופאים מרוויחים מצוין, לא כמו מהנדסי מחשבים, אבל הם מרוויחים מצוין. בקשר לעורכי דין, עורכי דין לא מרוויחים כל כך מעט, אבל זה בערך חצי ממה שמרוויחים בוגרי מדעי המחשב. אבל אני אגיד לך מה, אני אתן לך נתון שדי דהים אותי. אנשים שסיימו ביולוגיה, ויש המון אנשים שהולכים ולומדים ביולוגיה, כי זה נורא מעניין אותם וזה, אנשים שסיימו ביולוגיה, ירוויחו שנתיים אחרי סיום התואר באוניברסיטה טובה, ירוויחו משהו כמו 7,000 שקל לחודש. אז עכשיו, את יודעת, כל הזמן אומרים לי, שמע, אבל אני אוהב ביולוגיה, מה... בסדר, 100%, אתה אוהב ביולוגיה, אחלה, לך תלמד ביולוגיה, תלמד מה שמעניין אותך, זה בסדר, אבל מה שאני רוצה, זה שאתה תדע מה צפוי לך. כמה אתה צפוי להרוויח אחרי זה? כי אנשים אומרים, סיימתי תואר, עבדתי מאוד קשה, והנה אני מרוויח בקושי 8,000 שקל לחודש. נכון, השאלה היא איזה תואר סיימת? כן, אנחנו רואים את זה, בוגרי ביולוגיה, שעוד דבר על בוגרי מדעי הרוח, אנחנו רואים בוגרי תנ"ך פה כאיזושהי דוגמה בתחתית. בואו נתחיל בשאלה הגדולה, מה זה אומר על הכלכלה הישראלית, או איך זה משליך על הכלכלה הישראלית? זה גם אומר וגם משליך על הכלכלה הישראלית. דבר ראשון, זה אומר שיש מחסור עצום במהנדסים בישראל. עכשיו, את שומעת מחסור עצום במהנדסים, אני חושב יש מעט מהנדסים. בישראל יש יותר מהנדסים לנפש מכל מדינה אחרת בעולם. אנחנו פי 3 במספר המהנדסים לנפש מהממוצע של ה-OECD, שזה המדינות המפותחות. מקום שני ושלישי בעולם, אחרינו זה דנמרק ושוודיה עם שליש פחות מהנדסים. אז איך בכל זאת יש ביקוש? ולמרות זאת השכר גבוה, כי כנראה המהנדס הישראלי הוא מאוד טוב, ויש ביקוש עצום בעולם לדרישות למהנדסים ישראלים, ואני צריך אבל להיות ספציפי. אני מתכוון למהנדסים שלמדו מדעי המחשב, הנדסת חשמל, מדעי המחשב. אלה האנשים שיש להם ביקוש אדיר בכל העולם. אז אם אתה עכשיו צריך להמליץ לי, נניח לי, אני כבר לדעתי הספינה הזאת הפליגה, אבל אני רוצה להרוויח טוב אחרי הלימודים, לא רוצה להתמסכן. מה אני צריכה ללמוד? מדעי המחשב? תראי, מדעי המחשב זה הדבר הכי טוב, ובגלל זה אנחנו גם מנסים לפתוח את צוואר הבקבוק באוניברסיטאות, כי קשה להתקבל לזה. האוניברסיטאות, קשה להם להכשיר את מספר האנשים שמגיעים אליהם. יש אנשים מאוד טובים שהם לא מצליחים לקבל. ולכן אנחנו עובדים מאוד מאוד קשה לפתוח את צוואר הבקבוק, כמובן ביחד עם משרד האוצר ועם הוות"ת, לפתוח את צוואר הבקבוק באוניברסיטאות שיקבלו יותר אנשים, כי גם כל אחד כזה, מצד אחד הוא מרוויח המון כסף, מצד שני הוא גם תורם למדינה המון כסף. הוא תורם למדינה הרבה הרבה יותר כסף ממה שהוא מרוויח. זהו, אבל אומרים גם מצד שני, שהכלכלה הישראלית אולי נסמכת יותר מדי על חברות ההזנק ועל ההייטק, אז אולי גם לא כדאי לקרוא לכולם ללמוד מדעי המחשב. לא, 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 א', כדאי לקרוא לכולם ללמוד מדעי המחשב, ומי שיכול להתקבל לאוניברסיטה ורוצה, אני מאוד מאוד ממליץ לו. זה מצוין בשבילו, זה מצוין בשביל המדינה. אני לא חושב שההייטק הולך מכאן ב-10-20 שנה הבאות. אחרי זה... להפך. אחרי זה באמת אין לי מושג. טוב, הפרופסור אבי שמחון, לדעתי הדברים האלה מאוד ברורים. תודה רבה לך. תודה לכם.